הניסור במסור משיכה, למעשה בדחיפה לא לוחצים על המסור כלפי קדימה, אלא רק כלפי חוץ, רק כלפי הגוף, בצורת המשיכה. ניתן לבצע חתכים מהירים בענפים, וניתן גם לעבוד בצורה הבאה. חתך אנכי וחתכים אופקיים בצורה כזאת, בצורה מהירה. הרבה יותר בטוח מאשר בסכין. ניתן גם לעבוד בצורה של גילוף. שימו לב שאני יכול לעצב, צריך קצת מיומנות לזה, אבל התוצאה מאוד טובה. אפשר לעבוד לכיוונים שונים, צריך למצוא את הכיוון הנכון בעץ, אבל קל מאוד לעבוד ולעצב באמצעות מסור, משיכה.